אז איזה כיף. ברוכים השבים לפרק שני בפודקאסט זוגיות. זה לא כזה מסובך. היי מרינה, מה העניינים? בסדר, איזה כיף להיות כאן עוד פעם. איזה כיף להיות כאן שוב. לגמרי. ובאמת אמרנו שיש עוד כמה נושאים שלא נגענו בהם בפודקאסט הראשון, והיינו רוצות לתת מענה גם בדבר הזה, ולתת נכון. ערך לאנשים להבין עוד כמה דברים מאוד חשובים, שיאפשרו להקליל את הזוגיות, או להוכיח עד כמה היא לא חייבת להיות מסובכת. כל מיני סוגיות שאנשים, ככל שיכירו אותם ויטיבו להשתמש גם בטכניקות ובידע, יצליחו לפתח את הזוגיות שלהם למקומות טובים ומקדמים. נכון מאוד. אז בואי נתחיל. יאללה. אז הנושא הראשון שאנחנו רוצות לדבר עליו זה שפות האהבה. כן. בואי תסבירי לנו קצת מה זה אומר. אוקיי. אז קודם כל, מה שמעניין במונח הזה, ב5 שפות לאהבה, מי שטבע אותו הוא גרי צ'פמן. גרי צ'פמן בכלל היה 40 שנה כומר. ומתוך העולם הזה הוא צמח והתפתח ולמד יותר ויותר על מדעי ההתנהגות, עם דגש מיוחד על מדעי הזוגיות או העולם הזוגי. ולמעשה חקר ומצא ומוכח אמפירית שלכולנו, בכולנו, יש 5 שפות לאהוב ולקבל אהבה. השפות האלה נמצאות בכולנו, ויחד עם זאת, אצל כל אחד מאיתנו יש שפה שהיא בדרך כלל שפה אחת, לעתים 2, אבל השפה הדומיננטית. ומה הכוונה? אני הרבה פעמים כדי להסביר את הדבר הזה, אני אומרת שזה עוד סוג של שפת הצרכים, אבל הדגש הוא על איך אני רוצה, צריך לקבל אהבה או לבטא אותה. ואיך אני נותן אהבה. איך אני נותן אותה, מבטא אותה, נותן אותה, בדיוק. זה נושא נורא מעניין, כי הרבה פעמים מגיעים אליי זוגות לקליניקה, והנה מקרה קלאסי שאני רוצה להציג, שאני פוגשת אותו כל פעם מחדש. אני אספר אותו על גבר מול אישה, אבל זה גם המקרים ההפוכים. גבר שבא ומספר, את לא מבינה מה אני לא עשיתי למענה, מה אני לא עושה למענה. ביום הולדת שלה, את מי לא הזמנתי, ואיזה הפקה, וכמה השקעתי, וחודשים מראש. בחיית עונית, את יודעת מה היא עשתה בשבילי? כאילו, עשתה לי טובה שהיא הזמינה את ההורים שלה, ואת ההורים שלי, עם איזה עוגה לאיזה בר, שמי בכלל שמע עליו, כאילו, מה זה השטויות האלה? ואיך זה קשור ל5 השפות לאהבה. אז קודם כל בואי נסביר מה הם 5 שפות האהבה. נכון. את רוצה? כן. אז ככה, יש לנו את שפת המילים, שזה בדרך כלל אנשים שמבטאים את האהבה שלהם על ידי מילים. אני מאוד אוהבת אותך. אנשים שאומרים את המשפט הזה הרבה יחסית, וזו גם הדרך שהם ירגישו נאהבים. זאת אומרת, איך שאני מבטאת אהבה, זו גם הדרך שאני אצפה מהצד השני לקבל אהבה. אממה, הצד השני לא בהכרח מדבר את אותה שפת אהבה כמוני, ואז נוצר הפער הזה שציינת, שאני יכולה לחשוב שהבן זוג שלי בכלל לא אוהב אותי. נכון, יותר חמור מזה. תכף נצלול לעניין הזה של באמת הפערים, אבל השפה הזו של מילות האהבה, זה גם מילות עידוד. זאת אומרת, אני מבטא את האהבה שלי כלפי בן הזוג בהמון מילות תמיכה ועידוד. גם אני אוהבת אותך, אבל לא רק. נכון. תמיד זה העידוד והתמיכה וההידד וההורי, וככה אני מבטא אהבה, וככה אני גם צריכה לחוש בה. נכון. זאת אומרת, אני מצפה, כמו שאת אמרת, לקבל אהבה באופן הזה. נכון, איזו עוד שפה יש לנו? יש לנו את שפת המגע. שזה אנשים שמבטאים את האהבה שלהם על ידי מגע פיזי, אם זה להחזיק את היד, אם זה חיבוק, אם זה על ידי מגע מיני. ושוב, זו הדרך שהם יצפו לקבל אהבה, וזה מה שיגרום להם להרגיש נאהבים. נכון. יש לנו את שפת המתנות. נכון. שזה אנשים שתמיד ידאגו לקנות איזושהי מתנה, להפתיע באיזשהו משהו, ישקיעו תשומת לב. פחות, אז זה לא החומרי, וחשוב להדגיש את זה, זה לא העניין של כמה השקעתי במתנה. גם אם זה משהו קטן, אבל עצם זה שהנה, קניתי לך מתנה, זו הדרך שלי להראות לך שאני אוהב אותך. נכון.
נכון. יש לנו את שפת השירותים והטיפול. נכון. שזה אנשים שיביעו את האהבה שלהם על ידי זה שהם עכשיו יסדרו את הבית, נגיד יקפלו כביסה, יעשו כלים, יעשו מדיח. הם יזהו כשהצד השני חולה ודרוש טיפול, הם יזהו כשהוא עצוב. נכון. הם יעשו מחוות למען הצד השני, זו שפת השירות. נכון. והשפה האחרונה זה זמן איכות. זה אנשים שיפנו זמן מהלוז שלהם, ובאמת יפנו זמן לזמן זוגי, יקבעו ביומן דייטים, יזמינו לדייטים, זאת אומרת מבחינתם, עצם זה שאני מפנה לך זמן איכות ביחד איתי, זאת הדרך שלי להראות לך שאני אוהב אותך ושאת חשובה לי. נכון, וזה יותר מזה, זה ברמת ברור שאנחנו צריכים להיות ביחד ולעשות את הדברים ביחד, זה לא חייב להיות דייטים, זאת אומרת, כל מה שלא נעשה, זה ברור שאנחנו אמורים לעשות את זה ביחד, כי בשביל זה אנחנו זוג, זאת אומרת, המחשבה של אולי, כאילו, את חושבת לצאת עם חברות לעתים, לא כי יש פה כוונה רעה, ולא בהכרח קנאה, אבל עצם זה שאת חושבת לצאת עם חברות ולא איתי, זה לפעמים כל כך שובר את האדם ששפת האהבה שלו, היא שפת היחד, שפת היחדנס, אני קוראת לזה, השפה הזוגית. נכון, נכון. כן. אז פה אנחנו כבר נכנסות לעניין של, אוקיי, איזה קשיים זה מכניס לקשר, כשאנחנו לא מכירות ולא מכירים את העולם הזה של שפות האהבה. נכון. אז קודם כל, מה שאמרתי מקודם, זה העניין של הציפייה, אוקיי? אז אם בפרק הראשון דיברנו על תפסיקו לשאול, להניח הנחות. בדיוק, נכון, תפסיקו להניח הנחות, תתחילו לשאול שאלות, אז כאן זה תפסיקו לצפות, ותתחילו לברר ולשאול, ולשים לב מה שפת האהבה של בן או בת הזוג שלי. נכון. עכשיו, כמובן שלא בשפה הזאת, כי זה משהו שלא כולם מכירים מה זה שפות האהבה, אבל זה משהו שאנחנו כן יכולים לזהות בבן הזוג שלנו. איך אנחנו מזהים את זה? למשל? כמו שאמרתי מקודם, הדרך שבה הצד השני מביע אהבה, זאת תהיה הדרך שהוא מצפה ממני לתת לו אהבה. נכון. אז בואי רגע נעשה תצפית על בן הזוג שלי, כן? כל אחת תעשה על שלה. האם הוא אומר לי במילים שהוא אוהב אותי? האם הוא נוגע בי הרבה, מחבק, נוגע, לוקח לי את היד? האם הוא קונה לי מתנות? האם הוא עושה בבית עבודות שירות וטיפול? או שהאם הוא מפנה לי זמן איכות? זאת אומרת, בואו רגע נשאל את השאלה, ורק נדע לזהות קודם כל מהי שפת האהבה של הצד השני, וגם שלי כמובן. זה לא האם, זה עד כמה. זאת אומרת, מה הוא עושה הכי הרבה? נכון, בדיוק, נכון. נכון, כי ייתכן שהוא עושה כמה דברים, וגם אני עושה כמה... נכון. אבל מה הכי בולט? נכון. מה הכי בולט, וגם מתי, על דרך השלילה, אנחנו נתבונן גם בזה, מתי הוא מביע תסכול. כאשר לא קורה מה מהצד שלי. נכון. לנסות לזהות את זה. זה לא פשוט, זה מאתגר. נכון. בהחלט לקוחות שמגיעים אלינו עוברים אבחון בעניין הזה, שאלון מובנה, שהוא חלק מבעצם אותו מחקר אמפירי, כלומר מוכח נכון. בהתנהגות, שעוזר לאנשים להבין זה את שפתו של זו. ולמה בכלל זה חשוב? למה בכלל חשוב שנכיר את שפות האהבה אחד של השני, אם 5 השפות קיימות בכולנו? מה זה בכלל משנה? קודם כל, אני חושבת שזה ימנע את המחשבה הזאת של אני חושבת שהוא לא באמת אוהב אותי, או שאני חושבת שהיא לא באמת אוהבת אותי. ואני זוכרת גם מקרה שהיה לי, הגיעה אליי בחורה צעירה, בשנות ה-30 לחייה, נשואה, שנה ראשונה כזה של הנישואים, ואז היא אומרת לי, מרינה, תקשיבי, אוקיי, אנחנו ביחד, הכל טוב, אבל וואלה, אני לא מרגישה שהוא אוהב אותי. ואז אני שואלת אותה, מה חסר לך? אז היא אומרת, לא יודעת, הוא לא מחמיא לי, והוא לא אומר לי כמה אני יפה, וכמה אני סקסית, וכמה אני מושכת. הוא לא אומר לי את זה, הוא לא אומר לי שהוא אוהב אותי. וגם, יחד עם זאת, בלי קשר לזה, היא סיפרה, כאילו בכלל באיזשהו הקשר אחר, כן? שהוא מאוד עוזר בבית, ושהוא זורק את הזבל, ושהוא שומר על הסדר. ושהוא בסך הכל אדם טוב. ושהוא אדם טוב, בדיוק, כן. כמובן שגם פה, אז המטרה שלנו בתור מטפלות, לזהות האם באמת מדובר בבן אדם טוב, כמו שאת אומרת, בבן אדם בריא, או שבאמת יש פה איזשהו סיכון, אבל זה כבר משהו אחר. אבל אני זיהיתי
ששפת האהבה שלו פשוט שונה משלה, זה לא שהוא לא אוהב אותה. גם אני זוכרת שהיא אמרה, כל פעם שאני מבקשת ממנו להוריד את הזה ולנקות וזה, אז הוא עושה. זאת אומרת, אם לא היית חשובה לו, אוקיי, והוא לא היה באמת אוהב אותך, אז הוא לא היה עושה. ואז היא אומרת, כן, אבל זה לא גורם לי להרגיש שהוא אוהב אותי, כי אני רוצה לשמוע את המילים. עכשיו, זה בסדר שאת רוצה, ופה שוב נכנס העניין של תקשורת, של, אוקיי, זיהיתי ששפת האהבה שלי היא X, הבנתי ששפת האהבה של בן זוגי היא Y, עכשיו אני יכולה לבקש ממנו ולהגיד לו שמה שגורם לי להרגיש נאהבת זה X, Y, Z. ואני זוכרת גם אפילו שאיך שאני גיליתי את העולם הזה של שפות אהבה, ממש שאלתי את בעלי, תגיד, מה אני עושה שגורם לך להרגיש נאהב? שאלה מדהימה, איזה כיף, זה כאילו כל כך מתבקש וטריוויאלי. נכון, כאילו שאלה מאוד מאוד פשוטה. נכון. הוא עונה, וזהו, ואני יודעת אלו הם הפעולות שיעשו אותו מאושר עכשיו. אז אני בתור אשתו, למה שאני לא ארצה לעשות את זה? נכון. כאילו זה דברים קטנים. נכון. ואני רוצה עוד להעמיק ולחדד את העניין הזה של למה חשוב לנו להכיר, א', בזה שיש שפות לאהבה, שפות שונות, וגם לחבר את זה לנושא שדיברנו עליו כבר קודם, שזה באמת צרכים, אוקיי? והעמקת היכרות בקשר. אם נקודת המוצא שלנו היא שאנחנו רוצים לחוש נאהבים ואהובים בקשר, ואגב זה ראשוני וטבעי ומתבקש, כולנו רוצים שיאהבו אותנו, בטח בני הזוג שלנו, אנחנו רוצים להרגיש עטופים ובטוחים במקום של הזוגיות שלנו. זה צורך בסיסי, זאת אומרת, זה בסדר גמור שאנחנו רוצים להרגיש את זה. ראשוני, בדיוק מגיע לנו להרגיש ככה. אז אם זאת נקודת ההנחה שלנו, נקודת המוצא שלנו, אנחנו נרצה לפעול כדי לקדם. אז בין היתר נרצה לזהות במקום שבו יש איזשהו פער או איזשהו תסכול, איפה הוא נוצר. ובהקשר של שפת האהבה, אני רוצה להסביר עוד יותר, כדי שאנשים יבינו באמת את החשיבות של השוני בין שפות האהבה. זה שמדברים שפות שונות, זה לא אומר שאי אפשר להסתדר שמה. ההפך, דיברנו על זה גם קודם. את לא מבינה כמה אנחנו שונים, אני מבינה מאוד כמה אתם שונים. בואו נראה איפה זה משלים ומה אפשר לעשות עם זה, כדי לקדם עוד יותר בעצם את הצרכים והרצונות שלכם. אבל בשפת האהבה, כאשר, כמו אותה לקוחה שהגיעה אלייך, אותה גברת, שאמרה, אני לא מרגישה נאהבת. יש אנשים שממש ברמת מרגישים שקרתו להם איבר בגוף, כשהם לא מקבלים את האהבה באופן שבו הם זקוקים לה, בשפה שלהם. וזה ממש יכול לקבל ביטוי במצב הרוח, משפיע על מצב הנפש, משפיע על מצב פיזי אפילו, אוקיי? ויכול ליצור נתק ממשי בתוך היחסים. אז א', חשוב בהחלט שנזהה את השפות, וגם נבין שהדרך שבה אנחנו אמורים לתקשר, אפרופו תקשורת בתוך הקשר, היא כשאני מעניקה לך אהבה בשפתך, בשפה שבה הציפייה והצורך שלך נמצאים, ואת תעניקי לי בעיקר באופן שאני צריכה וזקוקה לביטויי האהבה האלה, בין אם זה במילה, בין אם זה במגע, בין אם זה המחוות למען, בין אם זה הזמן הזוגי וכן הלאה. אז הנה עוד כלי שחשוב להכיר בו, להבחן אותו, ויכול לא רק לשפר ולהיטיב ממש, להעמיק את הקשר, אלא לתת בוסט רציני לתקשורת ביניכם, וליכולת לייצר פה זוגיות שהיא הרבה יותר חזקה ואמיתית, היא יותר עוצמתית מבחינתי. נכון. אז זהו, זה לעניין 5 שפות לאהבה. מהמם. כן. את רצית לדבר על הנושא של הצבת גבולות. נכון. זה נושא שאני מאוד אוהבת לדבר עליו בכלל, ובזוגיות בפרט. בואי רגע נדבר מה זה בכלל אומר להציב גבול, או מה זה גבולות. אנחנו יכולות גם את זה לקשר לעניין של המלחמה, שהרי כולנו יודעים מה זה גבול מדיני, אוקיי? ומה קורה כשחוצים את הגבול הזה. ואחד המאפיינים של גבול, זאת אומרת שזה משהו ברור, נכון? כולנו יודעים שקיים גבול בינינו לבין עזה, וברגע שחוצים את הגבול, אמורים להטריע לנו,
מה שלא קרה במקרה של 7 באוקטובר. וכשחוצים את הגבול, יש בעיה, שבמקרה של המדינה זה מלחמה, אבל בזוגיות. בדיוק, בזוגיות זה משהו אחר, זה לא בהכרח מלחמה, אבל קורה משהו. עכשיו, כולנו כבני אדם, לכולנו יש גבולות. גבול זה בעצם מה מקובל עליי ומה לא מקובל עליי. בכלל, בחיים, באופן כללי, מה אני רואה לנכון שמותר ומה אני רואה לנכון שאסור. גבולות זה משהו מאוד אישי, הגבולות שלי הם שונים מהגבולות שלך והם שונים מהגבולות של בעלי, וזה בסדר גמור, וזה משהו שככה צריך להיות. והתפקיד שלנו כבני אדם, כל אחד, אפרופו אחריות אישית, כל אחד את תפקידו, להתריע כשמישהו חוצה את הגבול. עוד לפני ההתראה, קודם כל... לזהות ולדבר על הדברים האלה מראש. זאת אומרת, שוב, אין פה הנחת הנחות, ואני לא צריכה, או אני לא יכולה להרשות לעצמי, אני יכולה להרשות לעצמי, אבל זה כנראה לא יעבוד, שבן זוגי או בת זוגתי בהכרח מבינים את הגבולות, ומתי תבוא פתאום התראה שנופלת לי כרעם ביום בהיר, ואני לא מבינה על מה ולמה. מה כבר עשיתי? נכון. אז זה משהו שחייבים לדבר אותו. זאת אומרת, הנה הקווים האדומים שלי. נכון. אז זה לא עובר. זה לא יעבור אותי עד כאן ביחסים. זאת אומרת, אני מוכנה ככה וככה וככה, אבל עד כאן, עד הגבול הזה. אוקיי? נכון. אז בדיוק כמו שאמרת, לכולנו יש את הקווים האדומיים, שזה משהו שאנחנו לא מוכנות או לא מוכנים לקבל, וכל מה שהוא לא גבול, זאת אומרת, זה דברים שאנחנו גמישות בהם, שאנחנו יכולות לקבל, שאנחנו מוכנות לקבל, להתפשר עליהם וכו'. אז אנחנו מדברים פה בעצם על גבולות נפשיים, על גבולות רגשיים, זאת אומרת, על גבולות שבאים לשמור על הנפש שלנו. ועל עצמנו בכלל. ועל עצמנו בכלל, בדיוק. עכשיו, הבסיס להצבת גבולות, זה להתחיל להגיד את המילה לא. לא מתאים לי, לא מקובל עליי, לא אהבתי את זה. לא רוצה. לא רוצה, זה לא נעים לי. נכון. וזה מילים שמאוד קשה להגיד אותם בזוגיות. בכלל, קשה להגיד, אני עכשיו רק רואה כמה קשה להגיד את המילה הכל כך קצרה הזאת, למד א', אבל מאוד קשה להגיד אותה בכלל, ובזוגיות בפרט. למה קשה להגיד את זה? שוב, העניין של פחד, של מה יחשבו עליי, שאם אני אגיד שזה לא מתאים לי, אז לא יאהבו אותי, שיעזבו אותי, או שאני אפגע בצד השני. או שאני אפגע בצד השני. יושב על פחדים. נכון, נכון. אבל מצד שני, אם אני לא מציבה גבולות בזוגיות, ואם אני לא אומרת לא כשאני מרגישה צורך להגיד לא, אני בעצם לא שומרת על עצמי. ואז מה שווה מערכת היחסים, אם אני לא שומרת על עצמי בה, ואני בסופו של דבר מרגישה בה לא טוב. נכון. עוד עניין בהצבת גבולות, זה שזה משהו שכאילו בהתחלה אולי אנשים אומרים, אוקיי, טוב, אני אבליג, נגיד קרה איזשהו מקרה שלא התאים לי או שלא היה לי נעים, הבלגתי. אוקיי, לא, אני לא רוצה להישמע כבדה, אני לא רוצה שיחשבו עליי שאני לא זורמת, או שאני... ואז אנחנו מבליגות פעם אחת, מבליגות פעם שנייה, מבליגות פעם שלישית. בסופו של דבר זה משהו שהוא יושב לנו פה. את בולעת צפרדעים ובולעת עוד צפרדעים ובולעת, והמיכל כבר מוצף. את כבר, נכון. זה כבר הופך, פוגש את הנפש, כמו שאמרת קודם. אני כבר לא יכולה להכיל את זה יותר. בדיוק. ואז יש פיצוצים, ריבים, חיכוכים. זאת אומרת, זה כבר יוצא בצורה שהיא לא בריאה. והיא לא פרופורציונלית גם. נכון. אז כדי לא להגיע למצב הזה, קודם כל חשוב להבין מה זה הצבת גבולות ואת החשיבות שלהם, ולהתחיל להציב גבולות כבר בתחילת קשר זוגי. חד משמעית, נכון. ואני קוראת לזה, זה כמו בעצם סוג של מפת דרכים אליי. מהמם. הרי כשאני רוצה שהבן זוג שלי ידע איך להתנהל איתי, אני צריכה לכוון אותו. נכון. נכון? אני צריכה להגיד לו, אני אוהבת את זה, אני לא אוהבת את זה, נעים לי ככה, לא נעים לי ככה. זה לא מקובל עליי, אבל זה כן מקובל עליי. זאת אומרת, אני בעצם מקלה עליו את החיים, כי הוא לא צריך לנחש איך להגיע אליי,
ואני גם מקלה על עצמי. זה משרת אותך, זה נכון. משרת את שני הצדדים, נכון. וזה ווין ווין. עוד פעם, העניין של לדבר את הגבולות, קודם כל לזהות באמת מה לא נעים לי, או מה אני לא מוכנה. זה לא כזה טריוויאלי שאנחנו מזהים את זה, אנחנו כן צריכים עוד פעם לשאול את עצמנו, לזהות את זה, להנגיש את זה לצד השני, וכמו שאת אמרת, לכוון אותו. נכון. זאת אומרת, הוא ידע מה המסגרת המותרת במרכאות כפולות, או האסורה, מה מעבר לזה אני לא מוכנה. נכון. עכשיו נכנס פה גם העניין, כמו שאמרנו מקודם, העניין של הפחד, שאם אני אגיד לו שזה לא מקובל עליי, אז יכול להיות שהוא יקום ויעזוב. עכשיו בואו נשים את הדברים על השולחן. נכון, יכול מאוד להיות שהגבולות שלי לא מתאימים ל-X שעכשיו יושב מולי. וזו אחת הסיבות למה חשוב לעשות את זה בתחילת קשר, כי כמו שאמרנו בפרק הקודם, אנחנו לא באות לחפש זוגיות, אנחנו באות לחפש זוגיות בריאה ומטיבה. נכון. אז אנחנו לא צריכים עכשיו כל אחד שיהיה איתנו, אנחנו צריכים את האחד שמדויק לנו. ואיך נדע אם הוא מדויק לנו? אחת הדרכים זה להציב גבולות ולראות אם הגבולות שלי מתאימים לשלו, ואותו דבר הפוך. נכון, נכון. וגם פה, גם בעניין הזה, אני תמיד אומרת לאנשים, תראו, לא יכול להיות שכל דבר הוא קו אדום. נכון. זאת אומרת, אדם צריך באמת לברר עם עצמו ולזהות, כמו שאמרנו קודם, כדי להעביר את המסרים באופן מאוד בהיר וברור לצד השני, של מה לא. יחד עם זאת, אכן יכול להיות שיש גבולות מאוד שונים, ואפשר לנסות גם לברר באמצעות קבלת עזרה, או באמצעות שיח ביניכם, אם הוא שיח מספיק בריא ופתוח, אם יש מקום לגמישות. לגמישות, בדיוק. נכון. אם יש מקום למצוא את ההרמוני והמאזן, אז יש דברים, אנחנו צריכים לדעת איפה לבחור את המלחמות. כאילו, אני תמיד אומרת, נכון. מאוד מאמינה, שלא שווה לנו להשקיע את האנרגיה בכל דבר שקצת מבייס אותי, או לא מצא חן בעיניי, או לא יודעת מה. זאת אומרת, יש דברים שבאמת אפשר להתפשר עליהם, כמו שאת אמרת קודם, והם לא חוצי גבולות. אז אני פחות מבסוטית על זה, אבל וואלה, על זה אני אוציא את האנרגיה שלי עכשיו? לא. יש דברים שהם באמת יותר ערכיים, או אידיאולוגיים, או משמעותיים עבורי, ושמה, א', באמת לדעת לשים את הגבולות, אבל לברר אם יש מקום גם, אם יש מה שנקרא התנגשות בין הגבולות, אם יש מקום למשא ומתן, לנהל על זה שיח, למצוא את ההרמוני, נקודת האיזון, איזשהו סוג של כל אחד זז טיפ-טיפה. ועדיין לא לוותר על באמת על מי שאני ועל מה ששלי וחשוב לי. מרחב אישי למשל. נכון. זה גם עניין. נכון. Okay? אני מאוד מאמינה במרחב אישי בתוך זוגיות. אני חושבת שאין תבנית אחת נכונה לכולם, אבל ככלל, בגס, אני אגיד שגם בתוך זוגיות אדם צריך לדעת לשמור את עצמו לעצמו. לפני שהיינו בני זוג. היינו כל אחד בפני עצמו. היינו כל אחד בפני עצמו. והיו לנו חיים מלאים. בדיוק, נכון. חברים וחוויות נכון. ותחביבים, ואני לא יודעת מה. ואני חושבת שחלק מלשמור על זוגיות בריאה ומיטיבה היא לפרגן את המרחב האישי, נכון. ואת הדברים הפרטיים, לא פרטיים סודיים, אני לא מדברת, אנחנו לא הולכים לכיוונים האלה בכלל, ההפך בשותפות, אבל לפרגן את הזמן האישי והמרחב האישי אחד לשני. בכלל אני מאמינה שגעגועים זה חומר משמר, מרחב אישי זה חומר משמר בזוגיות. נכון. אז לדעת גם אותם לזהות, לדבר אותם ולאפשר אותם תמיד לאורך הקשר, כמובן בפרופורציה. אם אנחנו בחרנו זוגיות, אז כנראה שאת עיקר הזמן ואת עיקר המשאבים אנחנו נרצה להשקיע בזוגיות הזאת, אבל לא לשכוח גם את המקום הזה, לא לאבד את עצמנו בתוך הקשר. נכון. את גם נגעת פה שוב, בהקשר הזה של מרחב אישי ומרחב זוגי, אני שומעת המון נשים שחושבות, אני שומעת את זה כאילו צורת מחשבה שלהם, שהקשר הזוגי אמור לספק להן את כל הצרכים. זאת אומרת, הוא גם החבר שלי, והוא גם הבעל שלי, והוא זה שאמור לעשות אותי מאושרת, ואיתו אני אמורה להרגיש את כל קשת הרגשות. שפה זה, עצם המחשבה הזאת, זאת בעצם מחשבה מוטעת. כי א', זה לא נכון, ב', זה לא יכול להתקיים. זאת אומרת, גם אם הבן זוג מאוד מאוד רוצה, זה לא משהו שבאמת יכול לקרות. ואם את לא מאושרת לפני שנכנסת לקשר, סביר להניח שאת גם לא תהיי מאושרת בתוך הקשר. ופה שוב, שאלת שאלות של
מה עושה אותי מאושרת? מה גורם לי להרגיש טוב? חוץ מלהיות בקשר זוגי. נכון, זה משהו שאמור להטיב איתנו, זה משהו שאמור לגרום לנו אושר ושמחה, אבל עדיין יש עוד תחומי חיים שאנחנו צריכות לפתח, ואם אנחנו מזניחות אותם, סביר להניח שגם אם נהיה בזוגיות, אנחנו לא נרגיש מסופקות. נכון. כי אנחנו לא מגשימות את עצמנו, כי אנחנו לא מציבות לעצמנו מטרות, כי אנחנו, חסר לנו חברות, או כל אחת והצרכים שלה. נכון. אבל ההבנה הזאת שהבן זוג אמור לספק לי את האושר ואת כל הצרכים שיש, היא מוטעת. היא מוטעת והיא בלתי אפשרית. והיא בלתי אפשרית. נכון, ושוב היא גם חוטאת לזה שבאמת כל אחד מאיתנו יש לו את המשאבים שלו והיכולות שלו והחוזקות שלו, ויש גם משאבים חיצוניים אחרים, כמו חברות, בילויים, תחביבים, משפחה מורחבת, לא יודעת מה, שבהכרח יכולים למלא לי עוד חלק או חלקים מתוך עושר אחד שלם. נכון. ואנחנו נרצה באמת לעודד את השימוש, לזהות תמיד עוד פעם מהם הדברים האלה, אבל לעודד את השימוש בהם, ולא להטיל את מירב האחריות או כל האחריות על צד אחר, אלא לבדוק מול עצמי, וגם לתחזק את עצמי ואת היכולות והחוזקות האלה שלי. לגמרי, כן. לגמרי. עוד נושא שרצית לגעת בו זה המודל ההורי. כן, כמה משמעות. נכון. כמה משמעות יש לעניין הזה של המודל ההורי. קודם כל, באיך שזה ייצב אותנו, כן? כי כל אחד מאיתנו באמת בא מהבית שהוא בא ממנו. ובתוך אותו בית יש מערכת יחסים הורית, שמה. נכון. אז איך ההורים תקשרו, ואיזה שפת אהבה הייתה ביניהם? האם גדלנו בבית שראינו בו מגע? האם גדלנו בבית ששמענו בו שיח מאפשר וקשוב? האם גדלנו בבית שבכלל לא מדברים בו? אולי בית מנוכר? אולי מקרים קיצוניים יותר, בית של יחסים רעילים? האם בכלל ההורים הם אלה שגידלו אותנו? האם ראינו אותם יחד או בעיקר לחוד? הדברים האלה מאוד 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 משפיעים ומעצבים אותנו ואת מי שאנחנו הופכים להיות כבוגרים, אבל אני בעיקר רוצה להתייחס לזה בהיבט שלנו כהורים לילדינו. עכשיו, אנחנו מדברות פה על זוגיות בכלל, אז את יודעת, הנושא הזה אולי לא נוגע לכל זוג, אבל אני חושבת שרוב הזוגות בסופו של דבר מקימים בית, הופכים להיות הורים, ויש פה איזשהו רצון, אנחנו רוצים להקים את הבית שלנו, רוצים לייצר משלנו. וא', אני יוצאת מתוך נקודת הנחה מעולם ה-NLP, אני מאוד מאוד אוהבת את הנחת היסוד, שמאחורי כל התנהגות יש כוונה חיובית. אז אנחנו רוצים להיות ההורים הכי טובים, ואנחנו רוצים להיות המודל הטוב עבור ילדינו. והרבה פעמים אנחנו ככה חוטאים בדבר הזה. מתי למשל? כשהיא מעצבנת אותי, או כשהוא מאכזב אותי, או כשהוא פוגע בי, או כששוב עולם האשמות, כן? לא מעניין. כשהוא או כשהיא, כן. כשאנחנו בשעת שערה, או בשעת מצוקה נפשית כזאת או אחרת, אנחנו נהיים עיוורים הרבה מאוד פעמים לזה שיש פה קהל צופים נוכח בבית. וכשאני אומרת קהל צופים, אני מדברת על הילדים שלנו. וכשאני מדברת על הילדים שלנו, אני מדברת על מגיל 0 והלאה. והלאה זה מבחינתי עד גיל 18 לפחות, אוקיי? הדברים הראשוניים האלה, החיבוק הזה, המגע, המילה הטובה, כל מה שקשור בשפות האהבה בין בני זוג, זה דברים שהם ראשוניים והם צורך של כולנו הוא בסיסי. ילד צריך להרגיש שהוא עטוף ובטוח בין ההורים שלו ואל מול ההורים שלו. ויש לו את ההתפתחות ואת הקצב שלו בעולם הזה. אנחנו כהורים חייבים לזכור תמיד שזה מה שאנחנו אמורים לספק לו. לא, להם. וכמה שאולי זה נשמע מחמיר, אבל זו תפיסתי. וכמובן, אני לא תורה מסיני ואני לא מדע מדויק, אבל לגמרי, אחרי כל כך הרבה שנים, גם של מחקר וגם של עבודה וניסיון, הנה אפרופו גבולות או אני מאמין, קווים אדומים, אין לנו את הפריבילגיה לשכוח שיש פה קהל צופים תמיד. גם אם נדמה לנו שילד לא שם לב, לא שומע, לא מבין, כשאימא לתינוק נמצאת בלחץ, כועסת או עצובה מאוד,
התינוק ירגיש את זה באחיזה שלה, הוא ירגיש את זה בדופק שלה, בזיעת הגוף שלה, הוא מרגיש את זה. זה ישפיע על השינה שלו בלילה. כשהורים לא מדברים אחד עם השני, כשהורים רק מדברים בצעקות, בלהקטין, בהקנטות, אחד כלפי השני, אני לא מדברת כלפי הילדים. כשהורים לא נוגעים אחד בשני. אנחנו כהורים, בעצם הבסיס והיסוד למה שמעצב אחר כך את הדימוי העצמי של הילדים שלנו, את הביטחון העצמי, את היכולות הבין-אישיות שלהם, החברתיות והבין-אישיות, ויותר מזה את התפקיד הזוגי שלהם במערכת היחסים העתידית. אני לוקחת דוגמה קיצונית רק לצורך המחשה, כי בוודאי שרוב המקרים לא קיצוניים. אבל רק לצורך המחשה, ילד שגדל בבית שבו האימא היא קורבן, ככל הנראה יגדל להיות או קורבן או תוקפן. זאת אומרת, הוא יזדהה עם אחד מההורים, לאו דווקא עם מי שהוא מרגיש מזוהה וכואב אותו, אלא פשוט כי זאת המציאות שהוא רואה לפניו, והוא מאמץ אחד מהתפקידים שהוא רואה לפניו. הרבה פעמים זה הפוך על הפוך. אני אומנם מרחם על הקורבן בקשר בין ההורים, אבל אני אהפוך להיות בדיוק האדם שתוקף, כי אני לא רוצה להיות הקורבן. אז לפעמים זה הפוך על הפוך. אבל יש לנו פה אחריות סופר גדולה כהורים בהתנהגויות שלנו אל מול הילדים בכל שלב ושלב. מחקרים אגב מראים, ופה אני באה סוג של לעודד, כן? כי אני מאמינה בשינוי ואני מאמינה בתהליכי שינוי, ואני חושבת שברגע שיש רצון ומוטיבציה אנחנו יכולים לשנות. אנחנו רק צריכים לרצות קודם כל. וגם צריך מודעות. להיות מודעים, נכון, אבל צריך לבוא הרצון כדי שמשהו ישתנה, כי אם לא תשנה דבר, דבר לא ישתנה מן הסתם, כן? נכון. אבל ברגע שזיהינו ואמרנו, וואי, עכשיו אפרופו מה שנאמר פה, וואי, אנחנו עושים פה, אנחנו מודלינג נוראי עבור הילדים שלנו, אנחנו מאלה שכל פעם שאנחנו רבים, אנחנו אחרי זה לא מדברים 3 שבועות, אז אוי ואבוי, אז מה בעצם עונית אומרת? אז אני באה להגיד שיש משהו מעודד, לפחות בעולם שאני מכירה, בעולם המחקר שאני קוראת בו, ועוקבת אחריו, שאפשר לשנות את המודל ההורי שלנו, אנחנו יכולים לתקן ולשפר. נכון. כן, אני אגיד שוב, בהמלצה של קבלת עזרה מקצועית מבחוץ, כי לבד אולי יש רצון, אבל זה מאוד מאוד לא פשוט לעשות את זה, אבל כן יש אפשרות לשנות את המודל ההורי שלנו כלפי הילדים, זאת אומרת, כלפי הדרך שבה הילדים ילמדו את המיומנויות הבין-אישיות ואת התפקיד הזוגי שלהם, ובכלל את היכולות הבין-אישיות שלהם והביטחון שלהם. אנחנו יכולים לחזק את הביטחון מקום שבו פגענו בו בעבר. אבל אם ככה, אם אני רוצה לעשות איזשהו closure על הנושאים האלה שאנחנו דיברנו עליהם בשני הפודקאסטים למעשה, אז מבחינתי שלושה דברים הם תמיד ככה נר לרגליי. א', זוגיות היא לא משהו ברור מאליו. אנחנו צריכים תמיד לעבוד עליו, אנחנו נרצה לתחזק אותו. נכון. אנחנו נרצה לשים לב, אנחנו נרצה להעמיק היכרות, ואנחנו נרצה לדעת ממה להימנע כדי לקדם את הקשר, ואיך לא ללחוץ אחד לשני על כפתורים. אז אלה המקומות שבהם נרצה להימנע, או חציית הגבולות שדיברת עליהם, איך לנוע, ואיך כן לקדם, מה כן לעשות לטובת האחר כדי לקדם את הקשר. וזה לא משנה כמה זמן אנחנו בזוגיות, בין אם אנחנו שנה, 5, 20 או 30 שנה. נכון. אין לזה שום תוקף. נכון. זה תמיד, בכל שלב, אם אנחנו נתבונן בדברים באופן הזה, אנחנו נדע ש-it's never too late, אתה תמיד יכול לחולל את השינוי הזה. אז זה דבר אחד. דבר שני, האחריות על הטוב והרע בקשר, היא על כל אחד מאיתנו. נכון. אני זאת שצריכה להימנע מלצאת מהנחת הנחות ולפעול מהמקום הזה, או להימנע לפעול בכלל. אני זאת שצריכה לבדוק עם הצד השני מה עושה לו טוב או מה לא. גם לבדוק מול עצמי מה עושה לי טוב ומה לא, ולדעת לדברר את זה לצד השני. את הגבולות, את כל הדברים שדיברנו עליהם. האחריות היא עליי, לדעת להנגיש את זה, לדעת לתקשר את הדברים. כשאני לוקחת את האחריות עליי, אני יכולה גם ללמד את הצד השני לעשות את זה. נכון. וככה אנחנו גם באמת מתפתחים. נכון. אנחנו גם לומדים, וכמו שדיברנו בפודקאסט הראשון, הופכים להיות בני זוג יותר טובים, נכון. וגם אנשים יותר טובים. נכון. והדבר השלישי כמובן, זה אנחנו כמודל הורי, שגם פה אני אומרת, לא רק שיש לנו אחריות, אין לנו פריבילגיה שלא לשים לב לקהל הצופים, שאנחנו בעצם מעצבים את המסע, חלק משמעותי במסע שלו בחייו, את הביטחון והדימוי העצמי שלו,
ועד כמה הוא ילמד לגעת ולתקשר ולדברר את הרצונות והגבולות שלו. זה התפקיד שלנו. ואולי יש משהו שלא דיברנו עליו, זה שזה בסדר לריב, וזה בסדר להתווכח, וחילוקי דעות, ואנחנו צריכים גם כמודל להראות לילדים איך עושים את זה נכון. גם איך עושים את זה נכון, וגם איך אפשר להתפייס. נכון. ואיך צריך להתפייס, ושזה אפשרי. מריבות הן אולי חלק בלתי נפרד מקשר, מכל סוג של קשר, לא רק זוגי, אבל צריך לדעת להתפייס, ובהיבט של מודל הורי, אני חושבת שזו אחת מהחובות הגדולות שלנו. ואני רוצה להזמין גם את המאזינים, לשאול את עצמם רגע, האם הם מזהים בעצמם איזשהו דפוס, או איזשהו חלק שהם אימצו מהמודל ההורי שלהם, מהבית שהם גדלו בו. כן. זה מעניין. מאוד. אני בטוחה שמי שבאמת יתבונן בזה, ויש שאלות מאוד ספציפיות שאפשר לשאול. הנה, בואי נעשה עוד צעד אחד קדימה. כן. אם כל אחד מכם היה צריך לשבת עם עצמו מול דף נייר, ולזהות את החוזקות של אבא שלו, ולזהות את החוזקות של אמא שלו, מה הוא היה רושם על כל אחד מהם. ואחר כך בחלק השני, לבדוק מתוך החוזקות של אמא ומתוך החולשות שלה, ומתוך החוזקות של אבא ומתוך החולשות של אבא, מה יש בי ומה לקחתי. מדהים, וואו. וזה עוד כלי שאיתו אפשר לעבוד כדי לראות מה אני רוצה לחזק ומה אני רוצה לשנות. מהמם. כן. טוב, אז אנחנו מסיימות עוד פרק בפודקאסט. זוגיות זה לא דבר מסובך. נכון, זוגיות זה דבר נפלא. היה לי ממש כיף. גם לי, תמיד כיף לי איתך מרינה, ממש. אז נתראה בפרק הבא. בקרוב.